שלום ברווזים, אוהבים את הלוגים שאני מעצב? מה אם הייתי אומר לכם שיש דרך שאני אעצב את הלוגו שאתם רוצים, אה? מה הייתם אומרים? בבקשה תגידו כן, בבקשה תגידו כן, בבקשה תגידו כן. אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעקוב אחריי, להשאיר כאן תגובה עם הלוגו שהייתם רוצים שאני אעצב, ובדיוק בעוד שבוע אני אבחר את אחד מהתגובות שלכם ואני אעצב את הלוגו לגמרי בחינם. רוצים להגדיל את הסיכוי שלכם לזכות? יש בדיוק את אותו הגרלה גם בטיקטוק, מוזמנים להגיב גם שם. ביי.